אתם יודעים מה הדבר הכי חשוב בבית החולים? ציוד מתקדם, חדרי אשפוז, מעבדות. תשכחו מכל מה שידעתם עד היום. אם אתם רוצים לדעת מה הפך את המרכז הרפואי לגליל למוביל, זה הצוות. זה אנשים. זה הבנה המשותפת שאדם לאדם אדם. אתם מוזמנים להיכנס. להיכנס אל חדר המיון, כאן הכל מתחיל וכאן כל שנייה חשובה. זמני המתנה קצרים, פעילות שמצילה חיים. ומה הסוד של הצוות? מעבר למכשור חדיש, אוזניים חשובות, לב רגיש. הלב בקרדיולוגיה זה לב העניין. סיכויי הישרדות הגבוהים ביותר בישראל אחרי התקפי לב הם כאן. תאמינו לי, זה לא עניין של מזל. מזל טוב, אבל בסטייל. תראו את חדרי לידה הפרטיים, סוויטות, אה? ויש גם חדר לידה טבעית. ויש אותנו, הצוות של חדר לידה. אבל הצוות היא המפתח להצלחה. החיבור המיוחד בין נוירוכירורגיה מתקדמת לצנטרמו ברמה הגבוהה ביותר, מוביל לפעולות ייחודיות ולתוצאות שפעם היו דמיוניות. דמיון ומציאות. מרכז הסימולציה הייחודי בשלל המחקרים מביאים את האקדמיה עד לכאן. שני שליש מהסטודנטים בפקולטה לרפואה לומדים אצלנו. כבוד. כבוד לכל אדם, כי כולנו כאן ביחד. צוות, מטופנים וקהילה. תמיד מחוברים בכל זמן ובכל מקום. ומקום מיוחד שמור לילדים, הם תמיד עולם ומלואו. בשנים האחרונות טיפלנו בכ-3,000 פצועים מסוריה. שליש מהם נשים וילדים. מכירים אותנו, לא רק כאן בישראל. מומחים מגיעים אלינו מכל העולם כדי ללמוד לפעול כמונו גם במצבי חירום. ממוגנים, בטוחים וערוכים לכל התרחישים. אני מרגישה שיש לי זכות מאוד גדולה להיות הנשיאה של אגודת הידידים של המרכז הרפואי בגליל, בזכות הביחד שיש בבית חולים הזה. ממשיכים את הדרך למצוינות ולביחד. כאן גם אני יום-יום גאה לנהל את המרכז הרפואי לגליל. גאה בצוות שלנו ובקהילה שבשבילה ובזכותה אנחנו פה. אז בפעם הבאה שאתם באים לבקר, או חלילה נזקקים לטיפול רפואי, תזכרו שהדבר הכי חשוב בעולם הרפואה ובכלל בעולם, אדם לאדם, אדם.